אומר החזון איש, מי הוא יהודי שמעלתו גבוהה ביהדות, שנהנה כשרואה שמחה וליבותם של ישראל שמחים. אתה רואה אדם עכשיו יש לו שמחה, תשמח. אתה רואה עכשיו איזה אחד נוסע על איזה אוטו פאר, תשמח. למה ישר? מאיפה הוא הביא? גנב, אוקיי, זה, למה? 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 אני שואל אותך שאלה, מוטי. למה עבריין יכול לנסוע על מייבח? למה, למה מוכר סמים יכול לנסוע על מרסדס? למה פושע רוצח על BMW? ולמה שר בממשלה מתונף יכול לנסוע על אודי A8? ובן תורה אם ייסע על אודי A4, שאפילו לא שלו, שתרמו לו 5 אנשים, למה הוא ייסע על A4? למה הוא הופך להיות גנב? אתה יודע למה? כי אין לנו שמחה בשמחת התורה. אנחנו לא שמחים בשמחת העם היהודי. אנחנו לא רוצים באמת שיהיה טוב פה אחד לשני. אנחנו רוצים שהם יפלו, כדי שנוכל לרחם ולעזור להם. יא מתונף, יא לא יהודי. למה? מה כואב לך שבמקום שאיזה רב ייסע 400 קילומטר ביום בשברולט אבאו ויתקע פעם בשבוע, או שיהיה לו חם באוטו או לא נוח לו לעלות עליות וירידות, הברקסים יתחממו לו, מה רע לך שהנסיעה שלו ממקום למקום תהיה נוחה בביתך עם הסגן, עם ברקסים גרמניים, אלה ידעו עשות שואה, מה זה אוטו בשבילהם? מה רע לך? מה רע לך שהוא נוסע באוטו נעים? מה כואב לך, ילדו יהודי? מה כואב לך? למה על כל הרשעים והרשות, למה עליהם זה לא מפריע לך? למה אם ייסע כדורגלן על מסוק, זה נראה לך בסדר? הוא עבד קשה בשביל זה. ואותו רב, ואותו מרצה שהולך ומחזיר בתשובה, ומזכה את הרבים, ומציל נפשות, ומשנה אנשים חיים, הוא לא יותר טוב פי מיליארד מכדורגלן? אז למה הוא לא? כי אין לנו עין טובה. למה זמר יכול לבוא לקבל 80,000 דו שקל? ולמה להביא זמר לחוץ לארץ ולנגנים שלו עם הכרטיסי טיסה, ועם המלון, ועם התוספת, ועם השכר, לשלם 100,000 שקל? אבל אם רב רוצה להגיע לחוץ לארץ, שיקנה כרטיסים לעצמו. שיקח מלון לעצמו, ואם יהיה משהו ומישהו רוצה לתת לו, ייתן לו. הוא גם רוצה את זה? הוא גנב. אתה מבין? להכל יש ערך. לכולם יש ערך, אבל לרב אין ערך. לתורה אין ערך. ליהדות אין ערך. אתה יודע למה, איפה הבעיה? אנחנו, אצלנו. אנחנו אחר כך סובלים מזה. יש לנו יגון והנחה. יש לנו הרבה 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 עצב. אתה יודע מי הכניס את העצב לחיים שלנו? אנחנו בעצמנו עם העין הרע, המחשבה הרע, עם הפה הרע, עם זה שלא יודעים לפרגן ולעזור ולתת.